חכם אברהם חי, בא אליו פעם מישהו לבית, פתאום הרב היה פותח ספר, כאילו הוא מתחיל ללמוד. ואז הוא מלמד, הוא מתחיל להסביר, אומר, כתוב בגמרא, שכמה הנידה בזמנם הייתה חמורה, והכוח של הנידה, של התאומה, הזוהר הקדוש אומר, לת מסעבו בעלמא, תקיפו כמסעבו דנידה. אין תאומה בעולם כתאומת הנידה. זאת אומרת שהאישה שהייתה נידה, הייתה מסתכלת על פרח, או נוגעת בו, יכולה הייתה לגרום לפרח לנבול. וככה הוא מסיח לתאומו. אחרי שסיימו לקבל ברכה מהרב, ירדו למטה, מספר אותו אחד לחבר שלו, אומר לו, הרב הזה צדיק גדול, צדיק גדול. אומר לו, הוא ודאי צדיק גדול. אומר, כן, אבל בוא נספר לך משהו. הוא אומר, אתמול נכשלתי בנידה.